צהריים טובים לכולם. אני גאה להיות פה היום במעמד זה ולהציג בפניכם את ממצאי משוב השופטים לשנת 2014. הלשכה, כחלק מחובתה למערכת המשפט, רואה חובה לעצמה לפעול לאיתור מעלות ותקלות במערכת המשפט. השקיפות והביקורת הן שני ערכים מובילים בחברה דמוקרטית, ואסור לנו להחריג את מערכת המשפט והשופטים מערכים אלו. כולכם יודעים על הדרך הארוכה, הלחצים שהופעלו, והגורמים השונים שניסו לפעול כמעט בכל דרך אפשרית על מנת לנסות ולטרפד את כינוסנו היום. משוב השופטים מציג לציבור בישראל מערכת משפט חזקה, אמינה ומקצועית. זאת לצד ליקויים בהתנהלות של שופטים מסוימים. אני בטוח שממצאי המשוב יביאו, כמו בעבר, לשיפור ולתיקון הליקויים שנמצאו. המשוב למעשה נותן לנו לראשונה אינדיקציה לגבי מה שקורה בתוך אולמות בית המשפט עצמם, ולא נותן לנו את המוצר המוגמר של פסק הדין, אלא נותן לנו את הראייה איך ההליך מתנהל, הבקיאות של השופט, היחס שלו לעדים, הרבה מאוד סוגיות שלמעשה לעולם לא נבדקות, לא נמדדות. והנתונים הללו שאנחנו מקבלים למעשה נותנים לנו את היכולת לבוא מצד אחד ולשפר את המערכת, ומצד שני לבוא ולסייע בשקיפות, בהעלאת אמון הציבור במערכת הזאת, ואני חושב שכולנו יוצאים נשכרים מהמשוב הזה. הערכה הגבוהה הזאת זוכה לה המערכת המשפטית, היא הייתה צריכה דווקא להוות לא רק הוכחה הטובה ביותר שהמשוב הזה היה חייב המציאות. האחוז הגבוה של עורכי הדין שהשתתפו במשוב הוא לדעתי תעודת יושר גם ללשכה שהיא מפגינה כוח ונחישות. זו לשכה שחייבת להיות חזקה. אנחנו לא רק officers of the court, קציני משפט, אלא אנחנו גם רוצים לשרת את האזרח. אנחנו חייבים נאמנות ללקוח שלנו. אני רוצה באמת לפתוח ולהתחבר לדברים שזקי אמר הרגע. אם אני מצר אישית ומקצועית על משהו, זה אך ורק על העובדה שמאז 2005 ועד 2014 לא נערך המשוב. תחשבו כמה הערכות היינו אוספים, היו נאספות, אם המשוב היה ממשיך להתקיים מאז ועד היום. דאטאבייס כזה של 120 או 140, ואם היינו ממשיכים כל השנים היינו מגיעים כאן לחצי מיליון הערכות, או משהו שבין 250,000 לחצי מיליון הערכות, מאפשר המון הסקות והכללות ותובנות והסקת מסקנות, גם ברמת כלל המערכת וגם ברמה הפרטנית. אני רוצה ברשותכם גם לומר, ואני קורא גם מפה גם לנשיאת בית המשפט העליון עתידה, שביום חמישי עתידה להיכנס, ראשית כל לברך אותה על כניסתה לתפקיד הרם, שנית באמת ללמוד את הנתונים ולעבוד איתנו בשיתוף פעולה עם לשכת עורכי הדין לטובת המשובים הבאים, לטובת פעילויות נוספות ודברים נוספים שאנחנו מתכוונים לעשות למען ייעול המערכת ושיפור המערכת, כי אנחנו חלק מהמערכת הזאת ואנחנו אזרחים במדינה הזאת וזה אינטרס של כולנו.